אף אחד מהם וידאג לכך שלא ילך אף אחד לאיבוד, ואם ילך משול לחדיבות שישאיר לי 834 סול. סול זה שמש. אז סיפרתי לכם שהספרדים האלה במקום לקצר את השם מוסיפים לו טוב. בראבו. בקיצור, יום אחד היה לה איזה דין ודברים עם אמא שלה, רבה על חד חדום, ככה, אצל השכן. השכן היה מוסלמי ערבי, והיא הייתה יפהפייה, הוא היה נשוי עם ילדים. ראה אותה, התאהב בה, בא ביקש את ידה מההורים. חילול קודש, מוסלמי ערבי, בא לבקש יד של יהודיה, דחו אותו, הוא התעקש, הבריחו את הילדה, את סוליקה, הבריחו אותה לפז למשפחה שלה. מה שהוא יודע, בשניים יש ישנה. מדריך מצוין. טוב, בקיצור, אז הנכד שלו, הנכד שלו זה הרב של קרב. מי? זה הנכד שלו, של הרב של הרב. זה אבא שלו. עכשיו, האיש שאתה מדבר עליו זה גיסי. כמו שאני רואה, כנראה. הוא לא יכול ללכת בפחד מ-10 איש.